במזל, במזל לא, לא נפגע מישהו. אפילו את הקטע באנגלית, אם תוכל לשלוח. כל יום נוסעים, כל יום אנחנו נוסעים כמעט ריקים, ולפעמים יש כמובן נונטטים וכל מיני פגזים שנופלים פה, קטיושות, מאוד מסוכן. אבל אין בכך החלטה שלכם. מחכים לממשלה שהיא תעשה פעולה כדי לפתור את המצב ושהתושבים יחזרו ושהחיים יחזרו לפה. מאוד קשה לאנשים, מאוד קשה לתושבי קריית שמונה.